ברוכות הבאות, ברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט אוי ואבות. אני שירלי תמיר, בלוגרית הורות, ומדי פרק אני מארחת כאן אבא מעניין ומרגש אחר. אבל לפני שאני אציג לכם את מי שנמצא פה איתי היום, אני רוצה להודיע בהתרגשות גדולה שאוי ואבות קיבל חסות מדיינמיק סטודיו, אולפני הפודקאסט המתקדמים בשרון. ועכשיו אנחנו כאן באולפן המדהים הזה, אז כבוד גדול להצטרף למשפחת דיינמיק סטודיו, ואני גם אגיד שמי שעומד פה בראש המקום הזה זה בחור מקסים בשם גיא, שעבדתי איתו לא מעט בשנה האחרונה, ועכשיו הוא גם מחלק את זמנו בין הסטודיו לבין היותו לוחם שתופס קו ושומר על כולנו, אז כבוד גדול גם על זה, ותודה רבה לך ולכל החיילות והחיילים שלנו. התרגשות, אני תמיד מתרגשת, איזה כיף זה להתרגש. פודקאסט ראשון שאני מקליטה מאז שחיינו השתנו מקצה על קצה, והאמת שאת האורח שנמצא פה איתי ואציג לכם אותו עכשיו, הזמנתי להתארח בפודקאסט מזמן, אבל היום זה רלוונטי מתמיד. אז בוא נגיד שלום לכוכב הרשת, האינסטגרמר, הטיקטוקר, המורה למתמטיקה, אבא של אדם ואלמה, האיש שמופיע לכם בפיד הרבה בתקופה האחרונה, אני משתפת כל הזמן את הסרטונים שלו, בשלל דמויות, כי הוא התגייס למלחמת ההסברה, והוא עושה את זה פשוט מעולה. אז היוש, דני בולר. שלום, שלום שירלי, כיף להיות פה. ממש, באמת כיף, וממש חיכיתי לפרק הזה. ואני סקרנית לגבי הרבה דברים, ואנחנו נדבר קצת על איך התגלגלת לכל מה שאתה עושה והכל, אבל אני אתחיל דווקא עם שאלה אישית כזו, כדי שנוכל טיפה יותר להכיר אותך, וזו שאלה שאני שואלת פה בעצם את כל האבות שמגיעים, אז השאלה היא, איזה מין אבא אתה? אני חושב שהשאלה הזאת צריכה להיות מופנית לאדם ואלמה. אני אבא... שאלה טובה. אני חושב שאני אבא נוכח. טוב, אנחנו בטח נצלול פנימה קצת יותר בהמשך הפרק, אבל אני הגעתי למסקנה שהדבר הכי טוב שאני יכול לתת לילדים שלי, זו הנוכחות שלי. כן. ואת יודעת, כולנו, גם כאבות, כאימהות, כולנו כהורים ואנשי קריירה, מוצאים איזה טרייד אוף בין הקריירה לחיי המשפחה, ואני החלטתי לנוע יותר לכיוון חיי המשפחה, על חשבון, במובן מסוים על חשבון התקדמות הקריירה. שוב, אנחנו נפתח את זה יותר הפרטים בהמשך. כן. ואני מאושר מההחלטה הזו. אני מאושר מהזכות להיות לפחות כמה פעמים בשבוע, לקחת את הילדים שלי מהגן ולשחק איתם ולהיות איתם. זהו. כן. ומה הגילאים שלהם? אדם בן 3 ואלמה בת עוד מעט 9 חודשים. כן, קטנטונת. קטנטונת. אז תגיד רגע, אז בוא באמת שנייה נבין, אמרתי פה מורה למתמטיקה, כוכב רשת, איך הדברים האלה מסתדרים, איך התגלגלת למעשה? וואו, זה הרבה גלגולים יש פה, אז תהיי מוכנה. אוקיי. אני במקור מתכנת. אני 7 שנים הייתי בהייטק, בחברות שעסקו בעיקר בעולמות החינוך, אבל תמיד כינן בי חיידק ההוראה, עוד מאז שהייתי הייתי ממם טירונים בצבא, הדרכתי הרבה, ידעתי שאני רוצה ללמד, באיזשהו שלב בהייטק זה התאפשר לי להוציא תעודת הוראה במסגרת ההייטק, ובמשך 4 שנים עבדתי גם בהייטק במשרה מלאה, וגם בהוראת המתמטיקה במשרה חלקית, בגימנסיה בתל אביב, ואז הגיעה הקורונה, התחלנו ללמד בזום, וזה היה נוראי. נוראי. לכולם, למורים ולתלמידים, עשה לי טראומה חזקה מאוד, אין זמן לאבד את הטראומה, אנחנו פשוט בטראומה אחרת עכשיו, אז כן. זה חיי הישראלי. והחלטתי להכין לתלמידים שלי מצגות מתמטיקה, ושמתי אותם ביוטיוב, שילמדו בלי קשר לזום, בזמנם הפנוי, שהתחזקו בחומר. וראיתי כי טוב, זה היה בסדר. ידידה שלי אמרה לי, אתה יודע, למה שלא תשים את המצגות האלה בטיק-טוק, כאילו, כל התלמידים, כל הילדים נמצאים שם. ועשיתי את זה, אז שמתי רק קטעים של 10 שניות כזה בטיק-טוק, אמרתי, תראו, הנה סרטון מתמטיקה, בואו ליוטיוב לראות אותו, וככה עשיתי בערך 3 חודשים, צברתי כמה אלפי עוקבים שאוהבים מתמטיקה, ואז נולד אדם, ונגמר לי הזמן להכין מצגות מושקעות, כל מצגת... אז זה כאילו בגלגול הקודם עוד לפני שהיית אבא. כן. אוקיי.
וכל מצגת לקחה לי בערך 24 שעות להכין, כזה שבת שלמה הייתי יושב, ונגמר לי הזמן, לא יכולתי לעשות את זה יותר, אז אמרתי, מה, אני אנטוש את כל הסיפור? חבל. אולי אני פשוט אפתח מצלמה וידבר על נושא שמעניין אותי. אוקיי. הנושא הראשון שעשיתי זה אבולוציה, כי זה הנושא האהוב עליי, משם התגלגלתי לכל מיני נושאים מדעיים, צילמתי את עצמי בסלון חשוך, איכות נמוכה, כן. סרטון של דקה בערך, וזה תפס, וזה בתכלס מה שאני עושה היום, עם שקלולים כאלו ואחרים. אז הייתה תקופה של שנה בערך, שנה וחצי, שהייתי מתכנת במשרה מלאה, מורה במשרה חלקית וטיקטוקר, צברתי ככה כמה עשרות אלפי עוקבים, עד לרמה שזה תפס כל כך חזק, והתחילו להגיע לי הצעות לקמפיינים, בתשלום, ואמרתי, הלב שלי כבר לא בהייטק. גם הייטק דרש ממני להיות רחוק מהבית, וזה משהו שמאוד הפריע לי. זה לא היה לי כיף. יש לי ילד ואני לא רואה אותו, כי אני במשרד. כן. אז עזבתי את הייטק. אגב, אבא נוכח. כן. עזבתי את הייטק לגמרי, והפכתי להיות טיקטוקר ומורה, וזה מה שאני עושה היום. אז בעצם, בעמוד שלך, העמוד שלך נקרא Ask Danny, אתה בעצם מעלה סרטונים קצרים כאלה, שאתה מסביר דברים בגדול. כן. ובהתחלה זה היה דברים שהם יותר כאלה מדעיים, נכון? כל מיני סרטוני מתמטיקה, פיזיקה, כל מיני דברים שכאילו אתה מנגיש באיזו שפה פשוטה כזו. מעניין אותי לשאול, כי באמת, אני יכולה להגיד מהחוויה שלי, שכשהפכתי להיות אימא, וזה משהו שאני רואה שקורה באמת להרבה אימהות, אגב, לאו דווקא אחרי ילד ראשון, לפעמים זה גם קורה פעם נוספת אחרי ילד שני, או רק אחרי ילד שני, פתאום יש איזה שינוי קריירה, פתאום עושות איזה שינוי גדול, וזה מעניין באמת לדבר על זה עם אבא, מטרת הפודקאסט, להביא את הזווית הזאת גם, שבעצם כשאת הופכת להיות אימא, שאתה הופך להיות אבא, אז זה מחדד מאוד את השאלה הזאת של מה אני רוצה לעשות כשאני אהיה גדולה. כאילו זה מחדד מאוד גם את המקום הזה של רגע, אני רוצה להיות גם מודל לחיקוי, ובכלל הזמן, כמו שאמרת, כאילו הזמן הופך להיות משאב כל כך יקר. ומה שאני רוצה לשאול זה, האם לפעמים, נשים רגע בצד את זה שהיום אתה גם באמת עושה סרטונים שקשורים להסברה, וזאת שליחות, ותכף נדבר על זה. אבל רגע בזווית הזאת של הסרטונים הנקודתיים שמלמדים כל פעם משהו אחר וזה, האם זה לא מרגיש לך לפעמים סתם? כאילו, האם אין לך לפעמים את התחושה הזאת? אתה שם את הילד במסגרת ואתה אומר, אבא הולך לעבודה, כאילו, ואז כזה, הרגשה כזאת, ואני אומרת את זה פשוט כי לפעמים אני מרגישה ככה, כן? לפעמים הרגשה כזאת של כזה, על מי אני עובדת בעצם? כאילו, אתה בא הביתה לצלם איזה סרטון. אני לפעמים מסתכל על זה ואני צוחק, כאילו, לפעמים אנשים פונים אליי ברחוב. עכשיו קורה הרבה, אפילו מבוגרים פונים אליי ברחוב, אוהבים אותך וזה, ואני כזה, תודה והכל, ואז אני חושב לעצמי, מה? אני סתם בן אדם שפתח מצלמה והתחיל לחפור. זה מה שאני עושה. זה הזוי לגמרי. אבל, תראי, לכל אחד יש יתרון יחסי. יש את המשהו הזה שהוא יותר טוב בו מאחרים. ואני חושב שמהבחינה שלי היתרון היחסי זה יכולת ניסוח והיכולת להסביר דברים מורכבים בצורה מופשטת. ואני חושב שנפלתי בדיוק על הנישה הזו, ואני ממש מאושר שאני עושה אותה. אז כן, במובן מסוים אפשר להגיד שאני לא מייצר משהו, אני לא בונה מוצר כלשהו שמישהו אחרי זה משתמש בו, אבל אני מקנה הרבה מוטיבציה ללמידה, כלומר, אני חושב וזו הוראה באופן כללי, אני חושב שאני נותן לאנשים את הכלים לייצר דברים בעצמם, כלומר, להביע את עצמם במובן מסוים, ואני ממש מאושר שאני עשיתי את זה, ואני חושב שבמובן הזה ההורות לא שינתה אותי יותר מדי, כלומר, זה התחיל לפני, ואני באמת מרגיש שאני נפלתי למשבצת שאני אמור להיות בה. מה זה נפלתי? אני הגעתי. הגעתי, כן, יצרתי באופן אקטיבי את המשבצת שבאמת מתאימה לי. כן. וכן, זה עדיין מרגיש לי מגוחך. אני מפורסם מעשיית סרטונים. כן. זה מוזר. אבל אני חושב שזה מתאים לי. גם אני גם חובה את הפער הזה, שיש כאילו בין זה שכאילו מזהים ברחוב נגיד וניגשים ואומרים דברים כל כך יפים וכל כך מרגשים וכל כך משמעותיים, כאילו הרבה פעמים יש נשים שאומרות לי, את שלפת אותי מדיכאון אחרי לידה, כאילו דברים באמת כאילו מטורפים, ומצד שני, המקום הזה של אתה גם one man show כזה, נכון? אתה עורך את הסרטונים לבד?
מבחינה טכנית כן, אבל כל מה שקשור לפן העסקי, זה הכל אשתי. וואלה. כן, מנהלת אותי מאלף ועד תף. יופי, הנה, פתחנו נישה, אין לי את זה בשאלות. לא, יש לי פה בשאלה, מה אשתך חשבה / חושבת על זה, כי היא לא מופיעה הרבה בעצם בסרטונים או בזה. היא מאחורי הקלעים. היא הרוח הגבית. כן, כן, כן. היא מנהלת הכל, לא הייתי מסוגל לעשות את זה בלעדיה. וואו, אז מה... כי אני אוהב להתעסק בתוכן. כן, אני נאלץ גם לערוך ולהתעסק בדברים הטכניים, אבל כל מה שקשור לפן העסקי, לא רוצה, אני לא אוהב את זה. לא רוצה להתעסק בזה. היא עושה את זה נהדר, נהדר. וזה ממש, כאילו, אז אתם עובדים ביחד? זאת העבודה שלה עכשיו? כן. וואו. העבודה שלה עכשיו זה אימהות. זה טיפול בילדה בת 9 חודשים. נכון. אבל היא לגמרי המעטפת שלי, כן. היא עושה את זה מדהים. וואו, איזה יופי, איזה טוויסט ככה נחמד לשפוך אור על מאחורי הקלעים. אז בכל זאת נדבר רגע גם על עניין הטיק-טוק, כי אני חושבת להודות, כאילו אני תמיד כזה התחלתי בפייסבוק, התגלגלתי לאינסטגרם, וכמות הפעמים שאומרים לי, כאילו, את חייבת להיות בטיקטוק, את חייבת, ואני לא מעוניינת. זאת אומרת, יש לי איזה טיקטוק, אני לא מטפלת אותו, כאילו, וכאילו באיזשהו מקום אני מרגישה שזה איזה חור שחור, שזה everything that's wrong about the world כזה. אתה חי ובועט שם, זאת אומרת, אתה גם צורך את התכנים שם, אתה באינטראקציה. האמת שזה הרבה אנשים לא יודעים. אני לא צורך יותר מדי בטיקטוק. לא? לא, כי אין לי יותר מדי זמן. לא יותר מדי. אבל אתה לא חייב כאילו, אתה יודע, כדי לתפעל את ה... זה יהיה יתרון, אבל הרבה פעמים שאנשים רוצים שאני אתייחס למשהו, אז הם שולחים לי אותו. הם מתייגים אותי בסרטון כזה או אחר, אז לרוב מה שאני צורך זה מה שאנשים שולחים לי. אני לא גולל יותר מדי. זה בור ללא תחתית. כן. זה ממש בור ללא תחתית. אמנם טיקטוק יודע להתאים את עצמו לרצונות שלך, את האלגוריתם די מהר, אבל אין לזה סוף. גלילה אחת יכולה להסתיים בשעתיים של צפייה. אני לא אראה לך את כמות כאילו, אל תשאל אותי מה עשיתי אתמול בקצור. זה בסדר, כי יש בטיקטוק הכל. כן. וכשיש הכל, אז יש גם דברים טובים. יש הרבה זבל, אין ספק. כן. אבל יש שם המון דברים טובים. אפשר ללמוד המון מהטיקטוק. כן. אבל... גם האינסטגרם, גם ברור, זאת אומרת, זה מנגיש, אבל אני חושבת שבאמת המפתח הוא העניין של הגלילה. להגיד אני לא גולל, כשאתה, זאת אומרת, יוצר תוכן, זה, בבקשה תלמד אותי איך, כאילו, באמת אני לא... לא להתחיל, פשוט לא להתחיל. כן. זה באמת בור ללא תחתית, כי הם יודעים איך... זה הכל עובד על דופמין בסופו של דבר, הם יודעים איך להזריק לך את הדופמין ברגע הנכון, כך שאתה פשוט תרצה עוד. אתה לא מצליח לצאת מהלופ הזה. אתה לא מצליח לצאת מהלופ, במיוחד ילדים. ילדים יותר קשה להם עם זה. ילדים באמת יכולים להישאב לזה כל היום. וזו בעיה. אבל זה גם עניין חינוכי, זה עניין תרבותי. כן. אז בעצם אמרנו שהתחלת עם הנישה הזאת של הסרטוני מדע, ואז שהיה פה את כל זה נחמד להגיד היה, כאילו זה לשון עבר. כן. זה בחיים הקודמים. כן, אבל בסדר, טוב, אמן, נאמר. את כל המשבר, העניין עם המהפכה המשפטית והסכנה על הדמוקרטיה שלנו, עשית המון סרטונים שקשורים בעצם לפוליטיקה. האמת שהתחלתי את זה עוד לפני זה, כי לפני זה היו בחירות, אז עשיתי סקירה של המפלגות גם. בחירות, כן. ואני לא ראיתי את הסרטונים עוד מהבחירות, אבל ראיתי בעצם, שאז נחשפתי אליך, שגם, לדעתי, הגעתי דרך בן של חברה, כאילו, תבין, זה מדהים, זה כאילו ממש קטע, אתה יודע, כאילו פורץ את הגבולות כזה. אשתו של בן דוד שלי גרה בקליפורניה, והיא אמרה לי, הסרטון שלך הגיע אליי לא דרך המשפחה. גדול. כן, זה הכי כיף. אז בעצם עשית את הסרטוני פוליטיקה, ואני זוכרת שהיה איזה אפילו רגע ששאלת את הקהל, כאילו, אתם רוצים שאני אחזור לעשות סרטונים על מדע? כאילו, מה שאני רוצה לשאול בעצם, ועכשיו אתה עושה את הסרטוני הסברה, ובאמת נדבר על זה עוד רגע, אני חושבת שזה מעניין להבין, האם העיקר זה העשייה? אין חשיבות לנישה? זאת אומרת, אני חושבת שזה דבר גדול שהצלחת לעשות כזה שינוי,
כאילו, בקריירה שלך, בעשייה שלך, וגם כשכבר תפסת משהו שכאילו עובד, פתאום האומץ לעשות שינוי גם בתוך הנישה, או שינויים, כי זה כל פעם, אז... תראי, זו התלבטות שיש לי כל הזמן, זו התלבטות זורמת נקרא לה, כי באמת התחלתי במדע, זה הפורטה שלי, זה מה שאני הכי אוהב לעשות, אבל א', ואת זה אנשים גם לא מבינים, זה קשה לחשוב על סרטון מדעי איכותי חדש בכל יום, זה קשה, לפעמים כזה, אוקיי. כל יום אתה מפרסם סרטון? כל יום חול, כן. וואו. כן. עכשיו זה כבר ירד, כי גם אמרתי, עשיתי סרטון לעוקבים, אמרתי להם, אני לא מצליח לעמוד בקצב הזה יותר, אני לא עומד בזה, אני מוריד קצת את המינון, אבל כן, אז זה היה כל יום 5 סרטונים בשבוע. וואו. ולפעמים אין רעיון. ולפעמים קורים דברים במדינה, גם שמשפיעים עליי מאוד ברמה האישית, שאומרים לי, אוקיי, יש מצב זה יותר חשוב כרגע מלעשות סרטון, וגם זה דורש הסבר, כלומר, אני מסביר דברים, זה הקטע שלי. בהתחלה זה היה מדע, אז כאילו הודבקה לי התווית של הוא מסביר דברים מדעיים, אבל לא, רק אני מסביר, באופן כללי. היה את הקטע, אני מורה. היה את הקיץ המבולגן עם הסתדרות המורים, עם הבלגנים, והרגשתי צורך להסביר את זה לציבור העוקבים שלי ולכל מי שרוצה לשמוע. אז עשיתי את זה, וככה הגעתי למסדרונות הכנסת ולארגון, ולוועד מנהל של ארגון מדהים שנקרא מורים מובילים שינוי, ובאמת הרגשתי שאני יכול לתרום, אפשר להגיד ברמה הפוליטית, גם דרך ההסברה שלי. ומשם, זה גם המון מה שאנשים מבקשים. נגיד את הסרטוני סקירת מפלגות שעשיתי לפני הבחירות, מאות אנשים שלחו לי, בבקשה תעשה הסברה פוליטית, בבקשה תסביר לנו על זה ועל זה ועל זה. אז זרמתי, זה התחיל בחינוך ופוליטיקה וכלכלה, ומתגלגלים לאט לאט, ועד לרמה שעוקבים, היו עוקבים, שכתבו לי בצדק, דני, מה עם המדע? התחלנו מדע, איפה זה? כן. אז הרגשתי שאני מאכזב חלק גדול מהעוקבים שלי, אז עשיתי למצוא איזשהו איזון, אמרתי להם, אוקיי, מעכשיו, אחרי הסקר הזה שעשיתי, אמרתי, אוקיי, נמשיך גם וגם, מתחייב לפחות על 2 סרטוני מדע כל שבוע בהתחייבות. עכשיו, מן הסתם, אני לא עומד בהתחייבות הזו, אבל הנסיבות השתנו. כן, אז טוב, אז הנסיבות השתנו, ובאמת אתה עושה חיל בכל מה שקשור להסברה, באמת מטורף. סתם כאילו, כדי מה שנקרא לסבר את האוזן, בכמה הפרופיל שלך גדל מאז שהתחלת לעשות את הסרטוני הסברה? טיקטוק ואינסטגרם, פתחתי טוויטר חדש לגמרי, עכשיו יש לו כבר 20 ומשהו אלף עוקבים, אבל בטיקטוק ואינסטגרם גדל באזור 40-50 אלף עוקבים מחול. והווליום של הסרטונים, זאת אומרת, אם זה היה במאות אלפי, זה עכשיו, היו סרטונים שהגיעו מיליוני צפיות. כן, כן, היו סרטונים שהגיעו ל3, 4, 5 מיליוני צפיות, כן. כן, מטורף. כן. בעיקר באינסטגרם, אבל דווקא שזה יותר מעניין, כי שם יש לי פחות עוקבים ופחות טראפיק, אבל טוב. כן, גם אי אפשר, את זה אנחנו לא נוכל לפצח. את זה אתה לא תוכל להסביר לנו כנראה, עם כל הזה. אבל תגיד רגע, באמת במלחמת ההסברה הזו, שנכפתה עלינו בעצם, אתה לא מרגיש שזה קצת לשכנע את המשוכנעים? לא, בגלל זה אני עושה באנגלית. אגב, בניתי הרצאה על זה, הרציתי כבר בכמה בתי ספר. המצב ההסברתי לא טוב. אנחנו לא מנצחים בקרב הזה. גם כי אנחנו מעט אנשים, כמותית אנחנו פשוט מעט. פעם האחרונה שבדקתי, היה על זה איזשהו מחקר על כל סרטון פרו-ישראלי אחד, יש 34 סרטונים פרו-פלסטינים. כלומר, זה משחק של כמויות. ודבר שני, הנרטיב שלנו הרבה יותר מורכב להסברה, וטיקטוק ואינסטגרם זה המקום למסרים פשוטים. ישראל חזקים, עזה חלשים, אז אנחנו נלך עם עזה. יש נרטיב עכשיו מאוד חזק בארצות הברית, שלהיות נגדנו כי אנחנו לבנים. מה? באמת? עוד לא נתקלתי בזה. אנחנו לבנים, ויש עכשיו אופנה של לשנוא לבנים, אז הנה, מצאתי סיבה למה אני לא בעד ישראל. סתם דוגמה. אז לא, אני לא חושב שאני משכנע את המשכנעים, בגלל זה אני מאז שהתחילה המלחמה עשיתי רק באנגלית, פונה רק לחול, רק לאנשים שלא מבינים, וזה הולך טוב, אני גם מקבל הרבה הודעות של, תשמע, אתה אשכרה הצלחת לגרום לי לשנות את הדעה שלי, כאילו, אנשים מחול. זהו, כי באמת רציתי לדעת, אתה מרגיש שזה עוזר, שזה באמת גורם, כאילו, לאנשים, זאת אומרת, אולי, אני אומרת לעצמי, אולי זה עוזר לאנשים שרוצים, שהם אולי יהודים, שהם אולי
בעד ישראל, אבל הם לא יודעים בדיוק את הנימוקים, או שהם לא בקיאים בפרטים. גם אלו, אבל בעיקר המסה הקריטית זה פשוט מתנדנדים. רוב העולם... אבל מי אלה המתנדדים האלה? כאילו שהם באמת מושפעים מהזה. תדמייני איזה אדם בין 30 ממישיגן, הוא לא יודע איפה ישראל על המפה. הוא לא יודע. אין לו מושג מה קורה פה. אבל עדיין יש לו קול בבחירות בארצות הברית. כלומר, ביידן עדיין חושב עליו, הוא עדיין רוצה את התמיכה שלו. אז אני צריך להשפיע גם על הבן אדם החסר ידע הזה ממישיגן, כדי שהוא יהיה בעד ביידן שתומך בישראל, כאילו כזה. כדי שהוא ייתן לביידן רוח גבית לתמוך בנו. הרי אפשר לראות, זוכרת את הנאום המדהים של ביידן בתחילת המלחמה, הוא לא מדבר ככה כבר, כי הקהל שלו נותן לו פחות רוח גבית, כי עברו כבר חודשיים, והקהל שלו ראה הרבה תמונות של עזתים מתים, זה משפיע. כן. אז אנחנו צריכים לקרב, להחזיר קצת יותר את האנשים האלה לכיוון שלנו, כי הסברה זה לא 0 או 1, זה ספקטרום. אנשים התחילו ממש פה בעדנו, ב7 באוקטובר, עכשיו הם פה, ואנחנו מנסים להזיז אותם. ככל שנצליח להזיז אותם יותר, תהיה לצה"ל יותר רוח גבית לפעול ברצועה, ותהיה גם, יש לזה גם השלכות כלכליות שלא נתמס להם עכשיו, אבל כן. אני לא מנסה לשכנע את המשוכנעים, לא, זה ברור. שזאת טעות חזקה מאוד שעשו במשרד ההסברה עם הסרטון ההוא של אביב אלוש, לדוגמה. שמה? עשו סרטון מאוד מפורסם שיצא בתחילת המלחמה עם אביב אלוש, סרטון מדהים, על צוק, מכין קפה עם דגל ישראל, מפגיז בקלישאות בעברית, אבל מה הטעם? כאילו זה סרטון לקהל הישראלי. כן. לא צריך להסביר לקהל הישראלי, אנחנו בעדנו. כן. צריך להסביר למי שלא בקיא. מהצד השני, אני גם לא מנסה להסביר לטורקים, נקרא זה ככה. הם לא יהיו בעדנו. כן. כאילו, זה לא משנה, אני לא מבזבז את הזמן שלי אליהם. אני מנסה להסביר לאלו שאין להם מושג. ומה הכי עובד? כאילו, באמת... הסרטונים, לא נעים לי להגיד את זה, כן? כן. הסרטונים השטחיים, הכלילים, ההומוריסטים. כאילו, אלה שאתה עושה כזה דמויות, שאתה משחק כאילו את ה-United Nations, את ה... כאילו, זה, כאילו, אתה... זה עובד הכי טוב. את השיח, כאילו... זה עובד הכי טוב. זה מה שהקשב שלהם מאפשר להם. זאת אומרת, פחות דווקא הדברים שאתה, כי יש הרבה סרטונים שאתה מכניס, נגיד צילומי מסך, ואתה כאילו מראה שאתה בעצם נותן סימוכין. כן, כרגע הסרטונים שלי מתחלקים לשני סוגים. לדו-שיח כזה, פינג פונג קליל, או למונולוג רציני כזה עם צילומי מסך. היה לי מונולוג אחד שעבד מדהים, אבל חוץ ממנו, כן, הסרטונים הכלילים של הפינג פונג, זו השפה הטיקטוקית. זה מה שהקהל מצפה לו. קשה להם שמכבידים עליהם עכשיו עם מונולוג רציני כזה. וואי, זה מעצבן אותי קצת. נגיד, כאילו זה מעצבן אותי שכאילו, אתה יודע, כן, שזה המצב. יש לי סרטון שצילמתי עכשיו, אני הולך לערוך אותו כשאני אצא מפה. שצילמתי אותו, כתבתי אותו בשני סוגים. אחד פינג פונג, ואחד תכלס, פשוט מונולוג. כן. הלכתי אל הפינג פונג בסוף, כי התכלס הרגיש לי שהם לא היו נשארים. זה היה משעמם אותם. שוב צריך לזכור, האדם הממוצע במישיגן לא חי את הצרות שלנו, הוא עד לשביל עשירי לא ידע איפה אנחנו נמצאים בכלל. זה לא מעניין אותו כמו שאנחנו חושבים. אז צריך לגרור אותו, צריך למשוך אותו לזה, לא אגיד בכוח, אבל לפתות אותו להיכנס פנימה. כן. ותגיד רגע, אגב, לפתות אותו להיכנס פנימה, אז יש לך את אחד הסרטונים שאתה פותח כזה באמת משהו כזה מעניין, מאוד כזה זה, שאתה אומר, הרבה אנשים אמרו לי לא לצלם את הסרטון הזה, מחשש לביטחון האישי שלי, ואתה מדבר בעצם על פוטין, ואתה כאילו אומר, מה אתם חושבים על פוטין? מן הסתם כנראה שאתם לא אוהבים אותו, כי הוא נוראי, ומסביר בעצם את הקשר בין פוטין לחמאס, ובכלל לארגוני הטרור, ואני באמת שואלת אותך, כאילו, אין לך חשש להיכנס לאיזו רשימה שחורה, יום אחד שנטייל בחול, מה, כאילו... אני אגיד, בתכלס לא באמת, אין לי באמת, קשה לי להאמין שאני היחיד שמדבר סרה על פוטין, קשה לי להאמין שפוטין בכלל פוזל לכיוון של אנשים ברמה שלי, כלומר, אני כאילו מבחינה ישראלית, בסדר, יש לי 250,000 עוקבים, זה נשמע, מבחינת פוטין זה לא, אני כלום, אני דגיגון קטן, הוא לא מתייחס אליי באמת. כן. אבל במשרד צחקנו על זה בחמ"ל שלנו.
צחקנו על זה, אל תשתתה היום. זה היה יום אחרי זה פגשנו, בא לבקר אותנו נשיא המדינה, הרצוג וליבני ועוד... רגע, מי זה אותנו? מי זה המשרד? אני הצטרפתי אחרי חודש, בתחילת המלחמה התחלתי לעשות סרטוני הסברה, אלו סוליקו עצמאי לגמרי. אחרי חודש מישהו שהכרתי פעם אמר לי, אני מקים חמ"ל הסברה אזרחי, פשוט רוצה שתמשיך לבוא לעשות את מה שאתה עושה, ואנחנו ניתן לך פשוט תמיכה כספית כדי שתוכל לשלם את החשבונות. מדהים. כן, כן, כן. אני הצטרפתי, אנחנו גם, זה נותן לי מין מעטפת, כאילו, יש לי עכשיו אנשים שאם אני צריך איזה מחקר קטן, צריך שמישהו ישיג לי סרטון כזה או כזה, אז יש לי למי לפנות, וזה חוסך לי זמן. אז כן. אוקיי, רגע, אז מה התחלת להגיד אז התחלתי להגיד שיום אחרי הסרטון של פוטין, אז פגשנו, בא אלינו לחמ"ל נשיא המדינה, והרצוג ודגלס מרי, שהוא מסבירן בריטי מדהים, ודיברנו על זה, וצחקנו על זה, כאילו, דני, תיקח בקבוק סגור הפעם, אל תשתה מהקנקן, בוא נגיד. אוקיי, אבל תגיד, באמת מעניין אותי, זה לא מייאש אותך, כאילו, לפגוש שוב ושוב את הנרטיב הזה, את השקרים האלה, את הרוע הזה, כן. ואת האנטישמיות, כאילו, אני יכולה להגיד לך בהתחלה, אז ליידי גגה פרסמה איזה משהו ממש מיד אחרי 7 באוקטובר, שלא קשור בשום צורה, כאילו, משהו Happy Health Day, או לא יודעת מה, אז הגבתי בתגובות, כתבתי משהו Stand with Israel, כאילו כזה, ופתאום היו המון תגובות על התגובה, ופתאום כל מיני אנשים פרו-פלסטינים כאלה, נכנסו לתוך הפרופיל שלי, התחילו להגיב לי על הסטורי, אבל התחילו להגיב לי בדברים נוראיים, הלוואי שהילדים שלך ימותו, כל מיני דברים כאלה, לא עלינו חלילה וחס, אבל מן הסתם, אז אוקיי, זה לא היה בכמויות אדירות, ופשוט עשיתי להם בלוק, ככה שיתפתי את החצי שלי, הוא אמר לי, תעשי להם בלוק גם בראש, ואוקיי, אבל א', זה היה מפגש ראשון שלי, עם אנטישמיות, זאת אומרת, אני, שירלי, מפגש ראשון שלי, אשכרה, עם הדבר הזה, אם מישהו מאחל לי דבר כזה נורא, באמת מפגש ראשון עם אנטישמיות, איך אתה מתמודד עם זה? אני אתחיל בזה שזה לא מייאש אותי, אין לי פריבילגיה להתייאש, זה מעציב אותי מאוד. אני לא יכול להתייאש, כי אם אני אתייאש, אז כאילו מה? אז נגמר, הפסדנו. זה מאוד מעציב אותי. לשמחתי הייתה לי, זה שם מצחיק, הייתה לי הכנה לזה, הייתה לי הכנה לשנאה עזה ברשת. כלומר, מהסרטונים הראשונים שעשיתי בטיקטוק, שמעתי, הסרטון הראשון היה אבולוציה. הרבה אנשים במדינת ישראל לא מוכנים לשמוע על זה. את הכללות ואת האיומים על הילדים שלי, אני קיבלתי מהרגע הראשון. וואו. ואני ישר, כשהתחלתי לעשות סרטוני אבולוציה, וחטפתי, באמת, הייתי קם בבוקר, הסרטונים הראשונים שלי, מאות של כללות. ואני עצוב, ואני מתבאס, ואז אשתי אומרת לי, תקשיב דני, אם אתה הולך לקחת את זה אישית כל פעם שמישהו יצא נגדך, אתה לא יכול לעשות את זה. תחליט. אתה מתייחס לכל כללה כזו, כאילו זה סוף העולם, או שאתה מבליג. אז למדתי להבליג, ולמדתי להמשיך, כלומר, יצא לי כבר לדבר עם אנשים שבהתחלה קיללו אותי, ובסוף למדו ממני, והסכימו ללמוד, והסכימו אפילו לשנות את הדעה. אנשים שאמרו לי, רק תדע שבזכותך, לא רק שאני מקבל אבולוציה, הלכתי ללמוד את זה באוניברסיטה. וואו. כלומר, יש סיכוי. אז במובן הזה, של ההסברה, כן, זה יותר קשה. זה יותר קשה. אנחנו לא מדברים פה על, אתה אוהב אבולוציה או לא, אנחנו מדברים פה על פלסטין, כן או לא, ישראל, חמאס, זה סוגיות הרבה יותר מורכבות. הכללות שלהם לא מזיזות לי, כי כמו שאמרתי לך מקודם, יש את המשוכנעים שבצד שלי, יש את אלו שלא משנה מה אני אציג להם, הם תמיד יהיו נגדי, שום דבר לא ישנה את זה, אני אציג להם הוכחות, הם יגידו לי זה זיוף, זה AI, זה לא משנה לי. אני לא מוכן למזבז עליהם את הקשב, את הזמן ואת האנרגיה שלי. אין לזה טעם. אני זוכר, ואת זה אני גם יודע מניסיון בעבודה הזו, שהאנשים האלה עושים הכי הרבה רעש, אבל הרוב המוחלט של האנשים הם פסיביים לגמרי. הם לא מגיבים, הם לא כותבים כלום, הם רק סופגים. הם סופגים את מה שאני אומר עליהם, הם סופגים גם את מה שכתוב בתגובות, הם לא עושים שום דבר אקטיבי, אבל הם מקשיבים. אני פונה אליהם. מהרעש אני נאלץ להתעלם. זה לא נעים לי, אבל אין ברירה. כן. ווואו, יש הרבה רעש. וואו. בכלל גם, אתה יודע, כאילו, מדברים כל הזמן
אגב, מחקרים וביסוס מדעי, אז מדברים כל הזמן על ההשפעות השליליות שיש לרשתות החברתיות, על אורך החיים שלנו, על איכות השינה, על האושר, כאילו, כל מיני כאלה. ועכשיו התוכן הוא קשה מנסו. אז אמנם אמרת קודם שאתה לא בגלילה, ונראה לי שזה הבדל באמת מהותי. ואם יש משהו, יש נראה לי הרבה דברים שאפשר יהיה לקחת מהפודקאסט הזה, אבל אם יש משהו אחד בראש ובראשונה, זה באמת לא לבזבז את הזמן על גלילה וזה. אבל אני עדיין מבזבז את הזמן הרבה יותר מדי בטלפון. זה עדיין. כן. בצער רב. העניין הוא באמת, אבל התוכן הזה שאתה עכשיו, שכולנו פוגשים, שהוא באמת קשה מנסו, הוא טראומטי, הוא טראומטי. אתה צפית בסרטון הזוועות? כן. הוזמנתי למשרד החוץ וצפיתי, כן. ואיך הרגשת עם ההזמנה הזאת? הרגשתי שזה מחובתי לראות את זה, כי אני בחזית ההסברה, ואני צריך שיהיה לי כמה שיותר מידע, בין אם אני אוהב אותו ובין אם לא. זה היה נורא. טוב, אני כבר חטאתי בסרטוני זוועות בטלגרם, אז חלק מהסרטון הזה כבר הכרתי, חלק מהקטעים שהיו שם. מה שלא הכרתי באמת היה קשה ביותר. ואנשים צריכים לגלות הרבה מאוד בגרות והרבה מאוד איפוק, ובשביל לא לראות את הסרטונים האלו, כי אנחנו סקרנים, מה לעשות? אנחנו סקרנים מטבענו. יש לי אחיין בן 15. הוא יודע, הוא חכם כל כך, הוא יודע שהוא לא צריך לראות את זה, אבל הוא רואה, הוא סקרן, והוא אומר לי כל פעם, אני רואה ואני מתחרט. כן. כשאני הייתי בכיתה זין, אני זוכר שראיתי סרטוני עריפת ראשים בעיראק, התמונות האלה לא משתחררות לי מהראש, אני מתחרט על כל רגע שעשיתי את זה, אבל הסקרנות לפעמים נצחת אותנו. אנחנו צריכים באמת להיות חזקים ובוגרים, ופשוט לעצור בעצמנו, אבל זה קשה. קשה, קל להגיד את זה פה באולפן, אבל זה קשה. אז בעצם אתה, מבחינת ההסברה, אתה לא בעד שיפרסם, לא שזה כרגע נראה לי סוגיה, בגלל הפרטיות גם של האנשים. זהו, אני חושב שזה יעשה לנו תועלת הסברתית מאוד גדולה, הסרטון הזה. אבל זה לא משנה. כי יש שם סצנות כל כך אישיות שחייבים לכבד את המשפחות בקטע הזה, חייבים. זה לא משנה איזה תועלת תצא לנו מזה, ותצא תועלת גדולה מאוד בזירה ההסברתית, אבל יש לנו את הכבוד למשפחות, ואנחנו חייבים להישאר איתו. אז בגדול, איך היית אומר שזה כזה משפיע עליך כל זאת אומרת, הלכת לראות את זה כי אתה מרגיש שזאת החובה שלך, כי אתה בזירה ההסברתית, אבל, וזה היה קשה, אבל כאילו... סרטון המונולוג שעשיתי אחרי זה, זה הסרטון ששבר את שיאי הצפיות מבחינתי. זה סרטון שהגיע מונולוג, שהגיע למיליוני צפיות, שיתף אותו שחקן NBA מאוד מפורסם, מוסלמי. כן. כלומר, הצלחתי לדבר על הסרטון ועל מה שחוויתי כתוצאה מהסרטון. מתוך הכאב הגדול. כן, מבלי לחלל את כבוד המשפחות. אני חושב שזו הייתה המטרה בסופו של דבר. אז בואו נדבר באמת קצת על הורות. קודם כל, בתור זה שאוחז בטייטל שמסביר דברים, אתה מדמיין את עצמך מסביר יום אחד לילדים שלך את אני מסביר לילדים שלי כל דבר שאני עושה, כל דבר אפשרי מגיל 0. זה קצת מגוחך לפעמים. וואלה. אני מסביר... מה זה, מונטיסורי סטייל כזה? אני מחליף, אני לא יודע. אני מחליף לילדה שלי חיתול, אני מדבר איתה על הכל. הכל. מה, ממש ברמת אני עכשיו פותח, סוגר זה, כאילו? הכל. דבר איתה, אוי, החיתול לא נסגר, כי עשיתי ככה לא בסדר, צריך להזיז את זה קצת, אני מדבר אליה כאילו היא בן אדם מבוגר. מה שייכנס, ייכנס. זה מקסים בעיניי. אני פשוט עושה את זה. אני אוהב להסביר, זה כיף לי לעשות את זה, אני לא מרגיש שאני עובד, שאני מתאמץ, אני פשוט אוהב לעשות את זה. ועם אדם, שהוא כבר בן 3, זה כל כך כיף. אני זוכר שפעם אחת הייתי בטיול עם חברים, זה היה לפני, כשהוא היה כמעט בן 2. והיינו באיזה מעיין, והוא הסתכל על המים וזה, ואז הוא אומר לי, אבא, הנה השתקפות של העצים, או משהו כזה. ואז הייתה שם משפחה של חרדיות, הייתי אומר בנות 30 עד 60 כזה, ואחת מהן אמרה כזה, תגיד, בן כמה הילד שלך? אז אמרתי, עוד מעט בן 2 וזה. אז זה כזה, וואו, ואז אחת לידה אמרה,
אבא שלו כל היום רק מסביר דברים באינטרנט, הילד שלו לא ידע. זה ממש מגניב. בקיצור, אני פשוט מסביר לילדים שלי כל דבר באופן אוטומטי. מעניין, אתה יודע, זה זורק אותי למקום הזה של כאילו, אז מבחינת, נגיד, הדרכת הורים, זה משהו שיצא לך להתעניין בו, לקבל אותו, ללמוד, כאילו... לא משהו פורמלי. לא משהו פורמלי, אני זכיתי בהורים, אבא ואמא שלי, שהם פשוט מדהימים. אז אני חושב שהייתה לי הכנה, גם ידעתי... כאילו כל הטריבל 2 נגיד... אז זהו, שאדם לא עבר טריבל 2. אז יש לי את הפריבילגיה כאילו לדלג על השלב הזה. כן היו קשיים וכולי, ברור. אצלנו הקשיים העיקריים זה עם שינה. הילדים שלי לא ישנים רצוף, זה... אוקיי. אבל כל מה שקשור לטריבל 2 והמשמעת באופן כללי, כן, איפה אפשר יצא לנו בסדר. לא, כי זה מעניין, כי נגיד אני מוצאת את עצמי שאני מתוך הרצון באמת לאיזה יחסים מאוד מאוד טובים עם הילדים שלי, הבן שלי הגדול הוא בן 8.5 והקטנה שלי בת 4, אז אני המון באמת מסבירה להם דברים, מדברת איתם כזה בגובה העיניים וזה, ואז לפעמים אני כן נתקלת באיזשהו קושי, כשאני צריכה עכשיו להציב איזשהו גבול ולהגיד לא, כי ככה, כי לפעמים ככה, כי אתה לפעמים לא יכול להסביר למה, או אולי אין לך זמן, אולי זה לא מתאים, אז אתה לא נתקל, לא... אני חושב שאני לפעמים, אני משתדל להימנע מזה, כמובן אני משתדל תמיד לתת נימוק, אבל זה לא צריך להיות מורכב יותר מדי, לדוגמה, אני אוהב ללמד את הילדים שלי, גם את התלמידים, כל הזמן הייתי עושה את זה. אני מלמד על מעשים והשלכות. החוק השלישי של ניוטון, אני משליך אותו על כל דבר. For every action, there is an equal reaction. אתמול לדוגמה, לא רצית לצחצח שיניים בבוקר? אני לא הולך להתעקש איתך על זה יותר מדי. אתה לא מוכן? בסדר, אתה לא תקבל כינוח. זה לא כי אני מעניש אותך עכשיו, זה כי לא צחצח את השיניים. אם תאכל כינוחים בלי לצחצח שיניים, יהיו לך בעיות בשיניים, זה הכל. אני לא צריך לחפור יותר מדי. זה הסיפור. אתמול הוא רצה סרטון, אבל לפני זה הוא עשה משהו שלא אהבתי, כלומר, אמרתי לו, תקשיב, אל תעשה את זה, תקשיב לי, אל תעשה את זה, בחר בכל מקרה לעשות את זה, אז הוא פשוט לא קיבל סרטון, זה הכל, הכל בסדר. בלי הכעס, כאילו, אין לך את האלמנט הזה אני לא צריך לכעוס, כאילו, אני כועס כשהוא מרים יד על אחותו, לדוגמה, כדי שהוא יירתע מלעשות את זה פעם שעבר, אבל אני מרגיש שאפשר להסתדר גם בלי הכעס, בחלק מהמקרים כמובן, פשוט על ידי... אני רק אומרת לך שהייתה לי שילה המדריכת הורים שלי מתקשרת בסוף הזה. אני פשוט מנסה להיות כמה שיותר ישיר, כמה שיותר אמיתי. אני אמיתי איתך. אתה לא מצחצח שיניים, אתה לא תקבל כינוחים. זהו, אני כאילו זה... ואתם מצליחים להיות אתה ואשתך כאילו מסונכרנים על ה... כן, אבל מבחינתי זה גם לא סוף העולם, אם לכל אחד תהיה גישה קצת אחרת, זה בסדר, אנחנו לא סותרים אחד את השני או משהו, אבל זה בסדר גמור, אם לכל אחד תהיה את הגישה החינוכית שלו, אני לא רואה בזה שום דבר פסול. אתם לא כזה speaking about everything in English above their heads. רק שאנחנו מדברים על עוגות. על עוגות וכינוחים, דברים כאלה. יש מילים שאסור שהאדם ישמע, אסור, אחרת זה אבוד לנו. אני גם חושב שמבחינתי זה טוב שהאדם ילמד שיש גישות שונות לדברים בעולם, זה לא הכל תמיד ככה. כן. אבא חושב ככה, אמא חושבת ככה, ושוב, אנחנו לא סותרים אחד את השני, אבל אנחנו מנסים אולי להשלים אחד את השני, נקרא לזה ככה. מעניין. אז יצא לך בעצם, אתם גרים בתל אביב, יש שם לא מעט אזעקות, אמנם הם קטנים, אז הם פחות, באמת, איך אמרת לי, תודה לאל, הם פחות מבינים. כן. מה בכל זאת אתה מסביר? האמת שאני לא. על האזעקות, על הבומים, על ה... יש בומים, אדם קורא לזה רעש מעצבן, הוא יודע שצריך ללכת למקלט, הוא עושים את זה פרפקט, אבל הצלחתי להתחמק מהשאלה למה. אבא, למה יש אזעקות? למזלי, לא קיבלתי את השאלה הזו. אם אני אקבל, אני אסביר. במובן מסוים, עד לרמה מסוימת. אבל אתה לא חושב שכאילו, הוא הרי בגן, הוא בטח... אני יכולה להגיד לך שגם אני,
שוב, נדבר רגע על ליבי, הקטנה שלי שהיא בת 4, זה לא גיל רחוק, וגם נשמע שהוא באמת ילד נבון וכזה. אז אני גם אמרתי לעצמי, כאילו היא בת 4, מן הסתם היא מבינה שיש מלחמה, כי אנחנו אומרים שמלחמה גם החצי שלי מגויס, אז היא רואה חייל מסתובב בתוך הבית מדי פעם. אז בהתחלה זה התחיל אמא, נכון שמלחמה זה כיף, כי בהתחלה לא היה בית ספר, לא היה גן. אז אני כזה, כן, כאילו, אוקיי. ואחר כך אמרתי לעצמי, היא לא יודעת. גם אנחנו לא שומעים חדשות בבית, משתדלים לשמור על הבועה כמה שאפשר. ואז היה איזה יום אחד שהיא לקחה בובה של גילי, כזה קפטן אמריקה, כזה, והיא אומרת לי, אמא תראי, הוא כועס. אז אמרתי לה, כן, הוא כועס, נראה לי שהוא רציני, הוא גיבור על. אז היא אומרת לי, הוא עוזר לילדים? אז אמרתי לה, במה למשל? אז היא אמרה לי, למשל, אם נגיד יבוא מישהו רע לגן שלי, מי רע את מכירה? אז אמרתי לה, אולי מר טוד מפיטר הארנב, כאילו ניסיתי לקחת איזה דמות כזו. אז היא אמרה לי, אז למשל אם יבוא מר טוד, או הינשוף בראון, הדמויות הרעות מפיטר הארנב, לגן שלי, ויחטוף אותי. ואני, תשמע, אני הייתי בשוק, כאילו, כי אנחנו לא מדברים איתה על זה, אנחנו לא מדברים סביבה על זה, אין חדשות, אין זה. מן הסתם עכשיו, שגם היה את כל הטירוף הזה, סביב כאילו ההחזרה של החטופים וכל הדבר הזה, אז נהיה שיח הרבה יותר גדול, ואי אפשר היה להימנע מזה גם עם הגדול שלי וזה, אבל איתה, אני הייתי בשוק שהיא יודעת את זה. וואו. אז אני כאילו השאלה... אולי ההבדל בין 3 ל-4, הוא כן משמעותי בקטע הזה, כי אצלנו גם, אנחנו בבית לא רואים ערוצי חדשות, אין את זה. אצלנו בבית, אז... שאלה עם הסייעות בגן, הגננות, הזה, מסביב, כאילו עם ההורים שלפעמים לא שמים לב, כאילו מנהלים שיח כזה, כאילו השאלה היא מה הוא יודע שאתה לא יודע שהוא יודע. זה אין לי ספק, אבל אני לא רוצה לשאוב את זה ממנו בכוח, כלומר, אם אני יכול, אם ניתנה לי הפריבילגיה להרחיק את זה ממנו, אני אקח אותה בשתי ידיים. זה ברור, השאלה היא רק... בינתיים, כרגע, בגיל 3. שוב, אני גם לא יודעת מה התשובה הנכונה, זה לא שאני... כן, פשוט אומרת, כאילו... גם אני. אני חושבת אני אגיד רק שהופתעתי, וכמובן שהצלחתי להבין מה היא יודעת ומה מעסיק אותה, כאילו על הדרך כזה, באמצעות הדבר הזה שקרה עם הבובה. אני גם חושב באופן כללי, אנחנו נגלה עוד עשור בערך, אנחנו נגלה באמת כמה מזה הם לקחו בסופו של דבר. כמה מזה גם אנחנו לקחנו. כן. אז תגיד, עם כל ההתמודדות, כאילו אין מה לעשות, אתה עמוק בתוך המלחמה הזאת, כאילו המלחמה של ההסברה, המלחמה עוד לפני שהייתה סביב השלטון, שעוד מניחה צפויה לנו. היו לך מחשבות על רילוקיישן בתוך כל הדבר הזה? כן. כאילו עכשיו גם שהקהל הפך להיות קהל... היו לי מחשבות על רילוקיישן, בלי יעד ספציפי, פשוט כאילו, אז אני כזה נבאתי, למה אנחנו לא יכולים לגור באיזה וילה על הים איפשהו, היה לנו טיול באיטליה, היינו באגם קומו כזה, כל הסלבס יש שם וילות כזה, אנחנו הולכים לגור בווילה באגם קומו ולשכוח מכל הצרות האלה, זו שאיפה, אבל... פנטזיה. אני כרגע מרגיש אחריות ודוגמה אישית גם. כרגע אני מרגיש דוגמה אישית. שזה לא משהו שאני יכול לעשות בנוח. כלומר, חברים שלנו, ב6 באוקטובר אנחנו היינו בעקבה. חזרנו מעקבה עם המשפחה והחברים, בערב שלפני, 6 בערב שלפני השבת השחורה. חלק גדול מהחברים שהיינו איתם, הם טסו לחול, ישר אחרי, אמרו, לא מוכנים להיות פה, לא מוכנים. גם קרובי משפחה, שאני לא רוצה לנקוב בשמם, גם טסו לחול, הציעו לנו להצטרף והכל, ואמרתי, לא, אני לא יכול, לא מרגיש עם זה בנוח. לא מרגיש בנוח להסביר ולעמוד לצד המדינה הזו, כשאני לא במדינה הזו. זה הרגיש לי מוזר. ובזה הייתם מסונכרנים? היו לה רגעים שהיא אמרה, בוא נלך, באמת בוא נלך.
ואני נאלצתי להגיד, אני לא יכול. אני אתמוך, אם את רוצה, אם זה too much בשבילך, את רוצה לקחת את הילדים, ולהיות עם קרובי המשפחה שלך שטסו, אני לא אעצור בעדך, אבל אני לא יכול. ואני שמח שהגיע למסקנה שזה לא יכול להיות בידיים, ויהי מה אנחנו נשארים ביחד. כן. טוב, אני בסיטואציה הזאת, אני היא, והחצי שלי הוא אתה, ובשורה התחתונה אני מודה לו על זה. כאילו, אני חושבת שזה הדבר הנכון, לא רק בגלל גילוי האנטישמיות המטורפים שהתפרצו, כאילו, בצורה שבאמת מטורפת, כן. אלא מכל הבחינות. כן. וגם, נגיד, אח שלי, אשתו הייתה בחודש שמיני, כשההזעקה הראשונה הגיעה אליה, והיא אמרה, אני לא יכולה ללדת בסטרס הזה, אני לא יכולה. כן. הזעקה הראשונה, קנו כרטיסים, טסו כיוון אחד. הם יחזרו, הם פשוט אמרו, לא יכולים לגדל תינוק, היא ילדה לפני 3 ימים. לא יכולים לגדל תינוק, תודה. לא יכולים לגדל תינוק בסטרס הזה, ואני לגמרי מבין אותם. כן. באמת מבין אותם. כן, כן. האמת שמהבחינה הזאת זה, אני חושבת שחשוב באופן כללי שנהיה במקום קצת יותר מבין כלפי זה שלאנשים אחרים יש תגובות שונות, ושאין... וזה מאוד פגע בי ברמה האישית. ב7 באוקטובר, נדמת לך על יום שבת, שכולנו היינו בהלם, מנסים להבין מה קורה. אני תוך כדי מנסה לטפל בשני הילדים שלי גם, ובשעה בערך 1 בצהריים, כבר תיגעו אותי בסרטון של, הנה דני חושף את הפרצוף האמיתי שלו, למה הוא לא מגיב כלום, למה הוא לא עושה איזה סרטון, מסביר לנו מה קרה, מה זה. זה היה בצהריים. זה היה 5-6 שעות אחרי שהכל התחיל. אנשים בהלם, וכבר תוקפים אחד את השני, למה אתה לא מגיב ככה, ולמה אתה לא מגיב ככה. כן, זה היה לי ממש רע לראות את זה. אז כן, את צודקת לגמרי, אנחנו באמת צריכים להיות קצת יותר אמפתיים אחד כלפי השני. כן, כן, ממש. אז תגיד, בא לי שכאילו ניקח קצת השראה אפילו פרקטית ברמת ההסברה, איך אנחנו כאילו, איך אתה מחליט על מה לעשות את הסרטון באותו יום? כאילו אתה כזה עוקב אחרי עמודים מסוימים, אתה מנסה לתפוס שיח שהוא כזה סופר, או שזה תמיד כל הזמן המסרים הגדולים, הכלליים האלה שוב ושוב באותה גברת בשינוי אדרת. זה משתנה, כי לפעמים יש אירועים נקודתיים, שאני אומר, אני חייב לדבר על זה היום. מחר זה כבר יהיה מאוחר מדי. יש דברים כאלה. אבל לפעמים יש מסרים באמת גדולים, שאני רוצה לגשת אליהם. באופן כללי, העבודה שלי היא תמיד מהמקרו למיקרו. ככה אני מסביר באופן כללי. אז אני מסתכל על המקרו. אני מסתכל על איזה מסר כללי מדינת ישראל רוצה להעביר. ואגיד, במקרה הזה, המסר הכללי ביותר הוא שאנחנו נלחמים בארגון טרור רצחני, שמחזיק ומתעלל בחטופים שלנו. כן, מחזיק ומתעלל בחטופים שלנו, ובעזתים. כלומר, אני מנסה לגרום לעולם, לבן אדם הממוצע במישיגן, שלא מבין שום דבר, לגרום לו להבין שהאויב המשותף של כולנו הוא חמאס. מהמקרו הזה אני צולל פנימה למסרים קצת יותר פרקטיים, נקרא לזה ככה. אבל התהליך הזה אף פעם לא חקוק בסלע, זה מאוד פלואידי, זה מאוד משתנה. זה כל הזמן משתנה. אני באופן עקרוני, כבר מאז שאני בטיקטוק, אני ספונטני. אני קם בבוקר, אני לא יודע איזה סרטון אני הולך לעשות היום. זה משהו שאני חושב עליו. אתה לא מתכנן את זה קדימה, זה מאוד כזה. זה מאוד מאוד דינמי. אותנטי ודינמי, אבל יש לזה גם חסרונות. כן. כאילו, אני קם בבוקר, ולפעמים אני קם בבוקר, אנשים יצחקו על זה, אנשים הולכים לעבוד במשרד וזה, ודני יושב וחושב 3 שעות על איזה סרטון אני הולך לעשות היום. באמת. ובגלל זה, כאילו, גם כשאני עובד קשה, אני נזכר שיש אנשים שעובדים באמת קשה. טוב, אבל הנה, זה, אתה יודע, זה השוואות האלה, אין להם סוף, זה לא... כן. מה, אומרים שמי שמסביר, וזה, אז מה, יש לך דרך להסביר לנו מה אתה חושב שיהיה מחר? מחר ב6 אחרי המלחמה? כן.
כאילו מה בכלל... את רוצה שאני אסביר לך? מה אני רוצה שיהיה, או מה שיהיה? אני רוצה שתסביר לי, האם יש לנו... האם אתה מצליח... כאילו, כן, תן איזה אופטימיות לסיום. אתה מצליח להחזיק אופטימיות? אופטימיות או ריאליות? אני מצליח להחזיק אופטימיות, כן. כי אני חושב שאנחנו ראינו, חווינו על בשרנו במלחמה הזו, שבעת משבר אמיתי, ועם הגב לקיר, עם ישראל מתגלה עם ישראל חי ופורח. בגדולתו המפוארת פשוט. ממש. פשוט מפוארת. כלומר, אם ניקח את החודש הזה, מה-7 באוקטובר עד 7, אם ניקח את חודש אוקטובר, כשהיינו עם הגב לקיר, ולא הייתה לנו ברירה, אלא להתגייס כל אחד באמת לתת את 100% שלו, אנחנו גילינו שה100% שלנו זה מעצמה גלובלית. כן. 100% שלנו יהפוך אותנו להיות מעצמה גלובלית. אז פה האופטימיות שלי. הפסימיות שלי... זה כזה, נגמר לנו הזמן, תודה שבאת. הפסימיות שלי נובעת מזה שיש הרבה אנשים שיש להם אינטרס למנוע מאיתנו לממש את הפוטנציאל שלנו, כי זה יבוא על חשבונם. למנוע מאיתנו את האחדות הזו שהיא... כן, כי האחדות הזו תבוא על חשבונם. הם מבינים את זה טוב מאוד. הם אנשים חכמים, הם מבינים שהאחדות הזו תתעתע אותם החוצה. והם לא מוכנים שזה יקרה. ואנחנו רואים את זה כל הזמן. מה-7 באוקטובר אנחנו רואים את זה קורה. ואתה חושב אתה חושב שיש שינוי? אני אגיד כן, כי אני חייב לתת לאופטימיות, להשתלט עליי. אחרת זה קשה. כן. גם האירוע שהיה לנו ביום שישי האחרון, עם כל המלחמה, אני לא הצלחתי לחשוב על שום דבר אחר חוץ מהאירוע שהיה ביום שישי בפיגוע ירי בירושלים. לא הצלחתי. זה פשוט הטריד את מנוחתי ברמה אובססיבית. באמת. מהבחינה של הירי בדורון, ביובל קסטלמן, זיכרונו לברכה. כן. האירוע הזה... כי פשוט יש שם כוח בדברים שהם קשים, אבל כמובן העניין של ההתייחסות לנשק והעובדה שהרגו, רצחו. בדיוק. זה הרקע שהוביל לאירוע הזה, זה הנסיבות שהובילו לאירוע הנוראי הזה, והתגובות שאחרי. במדינה מתוקנת, האירוע הזה היה קונצנזוס של 100% מהאוכלוסייה. 100%. ולצערי זה לא. אז יש בי חששות ליום שאחרי, בוא נראה, והאירוע הזה במובן מסוים המחיש לי את החששות האלו. אבל אני חייב להיות אופטימי, כי אני עובד לצד אנשים מדהימים, אני רואה סביבי. אני נמצא ב-WeWork, החמ"ל שלנו נמצא ב-WeWork בתל אביב, בלונדון מיניסטור. ב-WeWork הזה יש, לא יודע, בערך 5 חמ"לים, רק ב-WeWork הזה. חמ"לים אזרחיים, כל אחד מתעסק במשהו אחר. אנשים נותנים 200%. באמת. וזה כל כך כיף לראות שאני חייב לתת לאופטימיות להשתלט עליי, כי אני רואה כמה אנשים עובדים קשה, באלטרואיזם מוחלט. יש עוד מקום לקרוא לאנשים לבוא, להצטרף, להתנדב, כאילו אנשים שלא יכולים לפתוח מצלמה ולהיות הפנים של ההסברה. אני לא צריך לקרוא להם. כל יום אני מקבל עשרות הודעות של איך אני יכול לתרום לך. איך אני יכול לתרום לכם? ומה אתה אומר? אני לא יכול להתייחס אפילו לכל אחד. אם אני אתייחס לכל אחד מהם, לא יהיה לי זמן לעבוד, מרוב שיש כל כך הרבה רצון לתרום. כל כך הרבה. אבל נגיד מה אתה אומר, אם עכשיו מי שמאזין לנו... אז אני אומר, אם אתם רוצים להצטרף למאמץ ההסברה, יש עבודה סיזיפית ומאוד משעממת שאתם יכולים לעשות. באמת, ברמת לעשות לייקים לכל תגובה פה ישראלית, לדווח על כל סרטון פרו-פלסטיני, דברים כאלה, אפשר לעשות. יש עדיין חמ"לים שצריכים עזרה פיזית בידיים. ההורים שלי 3 פעמים בשבוע הולכים לקטיף. אמא שלי, רופאה, הולכת למלצר בשפעים למלון של המפונים. יש עזרה שאפשר לעשות, יש עזרה. אתם רק צריכים לבחור. אבל... זה מצריך סרטון, הדבר הזה, על אמא שלך, רק אומרת. כפרה עליה. זה מעורר, באמת, זה מרגש. אנחנו מדברים פה על, טוב, פודקאסט על הורות והכל, אני אומר שהתמזל מזלי, באמת, אני חייב לספר סיפור. יאללה. מה זה אבא? מה זה אבא למופת? איזה כיף שנזכרתי בסיפור הזה. הייתי בכיתה, לא יודע מה, ג' ד' בערך, אני והמשפחה שלי היינו נוסעים לקלאב הוטל אילת, כמעט כל שנה הייתה לנו מין יחידה כזו, והיה להם קטע בקלאב הוטל אילת, שיש כזה הרבה משחקים כאלה, ואתה מקבל פרסים. נגיד, יש איזה מרוץ בבריכה כזה,
ואז אתה מקבל מלא כרטיסיות לשובר גלידה פה, פיצה פה, הצגה פה, דברים כאלה. אבא שלי החליט שהוא מתאבד על הכל זה, היה צריך לשחק, היה איזו תחרות, היה תחרות אבות, כל אחד צריך לשחק את טרזן, ולעשות כל מיני משימות במים וזה, ואני קלטתי את אבא שלי בטירוף, שתגיע, זכה בכל הפרסים, אני זוכר, אנחנו היינו הולכים עם סטפות של כרטיסיות, גלידה פה, פיצה זה, הכל. הרגשתי כמו מלך המלון. ואז בערב, אני לא אשכח את הרגע הזה. נכנסתי לחדר, ראיתי את אמא שלי, עושה לאבא שלי מסאז' בגב. ואיכשהו הם קלטו שאני מסתכל עליהם, אבא שלי ישר כזה העלה את החיוך על הפנים שלו, אבל קלטתי. אחרי זה, אחרי שסיימנו, ואז כאילו אותו דבר המשיך למחרת והכל. חזרנו מהחופשה, קלטתי שהאבא שלי שבור. הגב שלו גמור. הוא הרג את עצמו, פירק לעצמו את הגב, בשביל לתת לנו את כל הפרסים האלה, ובשביל לגרום לנו להרגיש כל כך טוב. אני יותר רגע אמרתי, אוקיי, זה האבא. הוא הקריב מעצמו, באמת, אני כל כך מתרגש רק להיזכר בסיפור הזה. התמזל מזלי ליפול על זוג הורים, שגם בראש ובראשונה התייחסו אחד לשני למופת, ונתנו מעצמם להורות, הקריבו באמת את כל מה שעליהם להקריב, עלו מברית המועצות, באמת תנאים לא קלים, נתנו את ה-300% שלהם, אני עולה היום 100, 200, 300, הם נתנו 300%, וזה מה שאני מתכנן להיות. בעצם סגרת לנו מעגל עם תחילת הפרק שלנו, של להיות אבא נוכח, להיות אבא שנותן את כל כולו. אז זהו, שההורים שלי, בגלל הנסיבות, היו תקופות שהם לא היו נוכחים כל כך הרבה, לא הייתה להם ברירה. היה צריך לשים אוכל על השולחן. הם עבדו כל יום, כל היום. אמא שלי הייתה מתמחה בבית חולים, היו תקופות שלא ראינו אותם הרבה, אבל הם חיפרו על זה. כמה אחים אתם? 4. אני הקטן ביותר. הם חיפרו על זה בכל דרך אפשרית, בכל הזדמנות שניתנה להם. והם מדהימים. מרגש. מדהים. איזה כיף לסיים עם, כאילו באמת, אם באתי להגיד בנימה אופטימית זו כבר קודם, ועכשיו לסיים גם עם איזה, אני חושבת שזה באמת חשוב לסיים בטון הזה, שאומר, גם אנחנו לא מצליחים בכל רגע, וגם אנחנו לא מצליחים להיות שם בכל רגע, וגם אנחנו לא מצליחים באמת להיות בדיוק איך שאנחנו רוצים להיות, בגלל הנסיבות, או בגלל האילוצים, או בגלל כל מה שקורה מסביב והעולם קורס אל תוך עצמו, למשל, עדיין, זה מה שילדים זוכרים, שאתה משחק איתם את המשחקים האלה, וזה לא שהוא לא יכל לקנות לכם, אני מניחה, גלידה בבר, אלא פשוט מה שחשוב זה העובדה שהוא שיחק איתכם והיה שם, אז באמת כיף לסיים עם הדבר הזה, ובכלל עם איזו נימה אופטימית בתוך כל הקושי. יש מקום לאופטימיות. כן. אז אני אגיד לך תודה רבה. היה לי כיף ממש ככה להכיר אותך מעבר לסרטונים. ותמשיך, באמת, תמשיך, ותודה שנתת לנו פה. אתם תיכנסו ותשתפו את הסרטונים שלו. לגמרי, מגיע לו. אני אמשיך לשתף גם את הסרטונים. אז תודה רבה. תודה לך, שירלי, היה באמת כיף להיות פה, תענוג. אני שמחה, ותודה לדיינמיק סטודיו, היה כיף גדול להיות פה היום, ותודה לכם שהאזנתם, אני אשמח ממש שתכתבו לי מה חשבתם על הפרק הזה, זה כזה הנה, המורה שלך לא יוצא החוצה, מה לקחתם היום? 5 נקודות לשיפור, 5 נקודות לשיפור. ספרו לנו בבקשה, כן. אני באמת מאוד אוהבת לקבל הודעות על הפודקאסט, זה נורא נורא משמח אותי, אז אם נהנתם מהפרק, תכתבו לי אחר כך, וגם תשלחו לחצי, תשלחו לחבר חברה שיאזינו גם, ואנחנו נתראה בפרק הבא. להתראות.